שבי, בואי. זה מקליט? בואי כבר. רגע, מלוכלך. לא רואים אותנו. נכון, מקליט. בואי כבר, בסדר, נכון. סיוון, זה מתחיל. טוב, מתחיל. אין מה לעשות. אומייגאד, מה זה הקליפ הזה? צריך להגביר. אפשר להגביר קצת? נשמע ערבי, טוב. רואים? וואו, עברית. אני חצי. כן. לא, זה מעניין. מאוד יפה. מפתיע. מעניין. תגבירי טיפה, אני צריכה את הניואנסים. לא. וואי, אנחנו זוכים באירוויזיון שבצע. אוי, זה טוב. זה שיר טוב. איזה מין שיר? לא יודעת אם זוכים בעצם. זה לא אומר? שיר זוכר. קצת מוזר, כן. יש בעיה בתוכן. אבל זה כיף כי זה כזה... לא, הוא קאצ'י. קצב מרוקאי כזה. שרות את זה מחר. הוא באנגלית? כן. וואי, אם כזה ערבי זה כיפי. כן. זה בין המילים משהו. תשמע את זה עוד 200 פעם. וואי, כיפי. זה מלא רקדניות כאילו. כן, יש לו מלא רקדניות. שיר מועדוני. כן, כיפי. אנחנו בחמישייה קל. כן, חמישייה, זה לא שם. יש מצב, בוא נראה מה השאר השירים. אני לא יודעת מה השאר, צריך לראות מה אתה חבל לציין לזה משהו עם עומס. בדיוק, אם זה היה אותו דבר רק על משהו. הגברת. או, גם מישל. מי זאת מישל? מישל. קצת סתמי. אני מרוצה. אוקיי. אני מרוצה, דבר כזה את לא מרוצה, שלחנו הרבה אני זמן מרוצה. שעשיתם פה. אבל זה באמת שמח. בינלאומי. אני מסכימה, אבל למה על תוכן כזה מתנגד? די גם התוכן נחמד. מפגר. חיים נורמליים. טוב, לא, אוקיי. זהו, זה בחוץ, עכשיו מגיע.